שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלופ, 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 פלופ. סוינטלי. צפצף צהוב. נכון, זה מה שאתה. היום היה לי משעמם וגם אכלתי יותר מדי פסטה. אז החלטתי לשחק ארץ עיר עם עצמי ולצייר אישיות בכל האותיות. קצת עזרו לי דקל פרי ושחר גרינספן באישיות באותיות. נגיד באות א', איינשטיין. באות ב', ביבי. עוד גימל, גימל יפית. אישיות בדלת, ציירתי דודו אהרון. אישיות ב-A, הרצל. אישיות בוו, מה עשיתי? רציתי לצייר וירוס, אבל בסוף ציירתי את וויל סמית. זין, זאב רווח. חטא, חנוך דאון. מי בטט? טל מוסרי. מה עם האות יוד, אישיות ביוד? יורם גאון. אישיות בכף, קריס בראון. למד, ליאור שליין. איך כושר הציור שלי? מם, מירי מסיקה. נון, נועם טור. סמך, סילבסטר סטלון. עין, אופר שכטר. אישיות בפי, פרס. צדיק, ציפי שביט. קוף, קים קרדישיאן. רייש, רובי ריבלין. שין, שלומי שבת. וטף, תומאס אלווה אדיסון, ממציא הנורה. אני לא יודע איך הוא נראה. זה מה שאני עושה כשמשעמם לי. אנא צפו בסרטונים נוספים של לא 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 לא, אבא קריר. בטפצות. להתראות בסרטון הבא.